עומר. עומר. אומייגאד, אתה בן 19, זה ממש מרגש. אני לא מאמינה שעברה שנה מאז שיצאנו אליך מהמרפסת עם הכתר של 18 ועם הבלונים והלכנו לאכול בגלידה. מלא מזל טוב, שיהיה לכם הולדת שמח. אני אוהבת אותך באמת המון ומתגעגעת אליך מלא. בוקר אור לך, בטח עכשיו קמת ואתה מדבר במבטא צרפתי ואתה רגיל לקום בשעות מאוחרות אחרי שנת שירות שלנו. אני רוצה לאחל לך המון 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 מזל טוב לרגל הגיעך לגיל מצוות, גיל 19 המיוחד. אתה ילד נורא קטן בגיל. מזל טוב, אני פה בראש הבקעה. אני רוצה לאחל לך מזל טוב עד 120, תמשיך להיות גבר, שלא תקרא יותר ילדה, אתה תחת בעבודה. מזל טוב, היום אתה בן 19 וזה אומר שאתה יכול רשמית להיכנס לאלמה בלי להתקשר למוטי לפני כן, וזה מאוד מרגש. זה אומר שעברה שנה מאז שחגגנו לך בקומונה, וזה גם מרגש. ואני בכלל בברלין עכשיו, אבל כשתראה את זה אז אני כבר אהיה בארץ, אבל לא משנה. קיצר, שיהיה לך יום הולדת שמח ושתצליח בכל מה שאתה עושה ותהנה הכי בעולם, ואני אוהב לך. אני רוצה לאחל לך שתהיה לך שנה מדהימה, בהצלחה בצבא. אני חושבת שתהיה לך חוויה מהממת, למרות שיש עוד מלא זמן ואנחנו בטוח נדבר עד אז, אבל בסדר. תמשיך ליהנות מכל מה שאתה עושה, לאכול גלידה, לאכול באפל בלגי, לאכול בקפה גרג. אתה בעיקר אוכל מאז שעזבת את השנת שירות, אחי, חייבים לטפל בזה. ואני ממש אוהבת אותך הרבה. אני מקווה שתהנה, שאתה עכשיו נהנה, שנהנית, שאתה שותה הרבה ומשקרים אותך טוב, כי כל תקופת השנה שלנו עם רק אותן הכדורי פלא שגרמו לך לא להיות שמח, אז אני מקווה שעכשיו אתה בסדר ושיקור ממש. שיהיה לך רק טוב ושתצליח תמיד, כל מה שתעשה בטוח שתעשה הרבה בחיים שלך, זה מתאים לך מאוד. ואני מתגעגעת אליך המון ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. תהנה ממש גם היום, גם כל השנה. ושתי העבודות שלך בגלידה, שאתה בטח זולל פרוזן כל היום, וגם בקפה גרג, שלא יעייפו אותך יותר מדי. ממש לאלמוג יש שיר בשבילך, שלום. עומר תשתה, התור הוא שלך, וגלו גלו גלו. ולחי עומר, מזל טוב. מזל טוב. טוב, זה קצת מביך, אני אוהבת אותך הכי בעולם ואני מתגעגעת אליך בטירוף. אני מחכה לבוא לבנימינה, עיר הולדתי, לבקר את שמיר ודליה ברכה. זהו, אני אוהבת אותך, נשמה שלי, נשיקות, מזל טוב. אני ממש אוהבת אותך ומאחלת לך באמת את כל הטוב שבעולם השנה, כי מגיע לך, ואני מקווה שהופתעת מהסרטון. הגיע הזמן אחרי כל הסרטונים שאתה עושה לנו ולכולם כל השנה ובכללי. ואני רוצה שתדע שאתה אחלה גבר, ואני ממש שמחה שבאת ואתה איתי, היית איתנו בשנת שירות בקומוני. צור, עומר, באמת אוהב אותך, מזל טוב ועד 120. לא יכולנו לבקש מרכז טוב יותר ממך, אתה אדיר, יפה, מושלם, כל כך טוב. אוהבת אותך הרבה, בעיקר הרבה אהבה.
ברוב הימים שברחו לנו הייתה איתי והייתי איתה. ברוב השירים שעטפו את החדר הייתי כולי שערה, ומה שנותר לבסוף מהשבר ברוב המקרים נותרה שתיקה. ברוב הבריחות ופרצי הזעם אני זוכר מה שבוע קרה. גיי. שולחת לדליה, דליה הבן סחום. כולם בריח שלה, ברוב הזמן הייתה נשארת, וכשלא הייתה בוכה, ואם זה כך ואם אחרת, אני נשאר שלה. השעות שנשארו היו מלאות אהבה, ברוב הימים שברחו לנו הייתה איתי והייתי איתה. ברוב השירים שעטפו את החדר הייתי כולי שערה, ומה שנותר לבסוף מהשבר ברוב המקרים נותרה שתיקה. ברוב הבריחות ופרצי הזעם אני זוכר מה שבוע קרה. ברוב הרוחות וסופות הגשם בסוף היום חזרה חזרה. ברוב השירים עוד זוכר את פניה, נוגעות לא נוגעות בדמעה של שתיקה. ברוב הדמעות השתקפו את החדר כמו גוזר על חייה למות במיטה. יש ימים שנשארו והם רבים והם שלה, ויש שעות שמלאות כולן בריח שלה. ברוב הזמן הייתה נשארת, וכשלא הייתה בוכה, ואם זה כך ואם אחרת, אני נשאר שלה. סתם, אני סתם מחמיאה לך, כי זה יום הולדת שלך, זה לא באמת מה שאני